הינם הבולות, טביעות החותם והחותמות מימי בית ראשון, רבים מהם נושאים שמות מקראיים, ולמעשה מוסרים לנו מהן דרישת שלום מאבותינו, דרישת שלום בת כ-2,700-2,600 שנה. כאשר אילת החלה לעבוד בעיר דוד ב-2005, הצטרפתי אליה וניהלתי את שטח החפירה בראש מבנה האבן המדורג, שלימים זוהה כארמון דוד. ביום חמישי, כמו היום, ה-21 ליולי 2005, בשעות הבוקר, בעודי חופר בשטח, הבחנתי בבולה קטנטנה. הרמתי אותה בזהירות, ומיד הבחנתי בכתובת זהירה בכתב העברי הקדום. צחי, איך אני עושה את זה מסך מלא? בולה בזהירות, מיד הבחנתי בכתובת זהירה בכתב העברי הקדום. אתם רואים אותה פה מולכם. הבולה הייתה מלוכלכת, אבל שלוש אותיות במרכזה היו ברורות. שין, למד, מם. אני מודה שעמדו לי השערות בידיים ויש לי ברוך השם. הרזתי אותה בעדינות וניגשתי לאלת שישבה במשרד באותו רגע, אני לא יודע תלי אם את זוכרת, אבל נכנסתי, אלת ישבה שם, באתי עם הקופסה, עשיתי לה ככה, אמרתי לה אלת, ראיתי לי נשיקה קודם, לא זוכר אם היא נתנה לי או לא, אבל נתתי לה את הקופסה ומאוד התלהבנו. בעקבות המציאה המקרית של הבולה הקמנו בשטח מתחם לסינון רטוב, שיטה שהתפתחה מאוד בעקבות הטיפול של גבי וצחי בשפחי אפר מהר הבית והוכיחה את עצמה, ואכן בהמשך החפירה מצאנו עוד בולות וחותמות רבים. הנה זה במשרד, אבל זה לא הרגע הזה, פה אנחנו קוראים קרמיקה, אבל זה היה שם. ראות לוויתן בן אריה חופרה עם אלת בעיר דוד ובאופל, גולת הכותרת של שיתוף הפעולה ביניהן, הייתה המחקר והפרסום של הבולות העבריות מחפירות אלה, בהן הבולה החשובה של חזקיהו המלך. היום ראות חופרת בתל שילה מטעם קמת ארכיאולוגיה, וחוקרת בעיקר את תולדות האתר בתקופת הברזל ב'. מתכבד להזמין את ראות לספר לנו על הבולות העבריות מחפירות אלת מזר בעיר דוד ובאופל. טוב, נתחיל בינתיים. את שמה של אלת שמעתי לראשונה בהיותי בכיתה י' א'. למדנו על ירושלים והמורה, מיכל, לא חסכה מאיתנו סיפורים על האנשים שמאחורי הגילויים. אלת מזר, ארכיאולוגית, הנכדה של בנימין מזר, חפרה עם סבא שלה, שלל סיפורים שהתגבשו לחלום. להיות ארכיאולוגית ולחקור בירושלים. אחרי כמה שנים באוניברסיטה, המפגש עם אלת היה הרבה יותר ממשי ומעשי. מצאתי את עצמי לוקחת חלק בכמה מהפרויקטים, פרסום חפירות בנימין מזר, חפירות תחזיב, פעילות הוועד למניעת הרס העתיקות, וחפירות עיר דוד כמובן, ועריכת הפרסומים הראשונים על חפירות עיר דוד ואוצר המנורה. צמחתי אצל אלת, למדתי לרשום ולתעד, לפענח ולפרש, ולבסוף גם לערוך מחקר. שיאה של עבודתנו המשותפת, כמו שיואב אמר, היה פרסום הבולות העבריות מעיר דוד ומהאופל, ושיא השיאים כמובן גילוי הבולה של חזקיהו. הנתונים התפרסמו באופן מלא בדוחות, אבל זאת הזדמנות ראשונה לספר עליהם, לספר על הממצא על במה ממשית ובעברית, ואני אשתדל להספיק כמה שיותר במסגרת הזמן הקיים. אז שתי קבוצות הבולות שהתגלו באופל ובעיר דוד הגיעו ממקום מאוד מאוד מצומצם בחפירה, שמתפרש כשפחים שהוצאו, פונו מתוך מבנים. במקרה של עיר דוד, זה איפה שאתם רואים את הכוכב, שפחים שפונו מתוך מבנה האבן הגדול שעמי הזכיר מקודם, והשתמרו מתחת למגדל הפרסי שהיה נבנה יותר מאוחר באותו מקום. ובמקרה של האופל, מדובר בשפחים שפונו מתוך המבנה שאלת קינתה, המבנה המלכותי, איפה שאתם רואים כאן את הכוכב הסגול. לכאורה, למה יש כל כך הרבה ממצאים דווקא בשפחים? בדרך כלל ממצאים שיש לנו על רצפות המבנה נותנים לנו מידע של השלב האחרון של הפעילות במבנה, פרק הזמן האחרון, ושפחים יכולים לתת לנו טווח יותר ארוך.
אם נגיד תיכנסו עכשיו לבית שלי, סביר שתראו את השאריות של ארוחת הערב שהילדים בטח השאירו על השולחן, אבל לא תראו שם את השאריות מאתמול או משלשום, ובטח לא מלפני חודש. את הדברים האלה אפשר למצוא במזבלה, וזה מה שאנחנו מצאנו פה בשני המוקדים האלה של השפחים. משך הפעילות במבנה בא לידי ביטוי בשפחים שפונו מתוך המבנה במהלך הפעילות שבתוכו. המכלולים שני המכלולים האלה בסוף במבט ראשון היו מכלולים מאוד דומים למאגר הבולות הכללי שאנחנו מכירים בכלל בארץ, גם מחפירות, גם אוספים פרטיים. בסך הכל רוב השמות הם שמות עם הרכיב התיאופורי יהו. בצד ימין אתם רואים את הבולות מיר דוד ובצד שמאל מהאופל, אבל כמו שאתם רואים זה הרבה מזה מאוד דומה. דליהו, גדליהו, חלקיהו, עדיהו, ישעיהו, זה השמות הנפוצים. מצד שני היו גם שמות אחרים, שמות עם רכיבים תיאופורים אחרים, למשל אל כמו אלישע שאנחנו רואים פה, או ירחמיאל. גם היו שמות עם הרכיב חור, למשל פשחור ואחיחור, וגם יש שמות שאין בהם שום רכיב תיאופורי, מכונים שמות מקוצרים, כמו למשל יאוש, סלו ובס או בס שאתם רואים כאן. אז זה לגבי השמות. בשני המכלולים מצאנו לא רק בולות שהוטבעו על איזשהו חפץ, אלא גם בולות שלא הוצמדו לשום דבר, שממש ראינו איך שמישהו אחז את החתיכת טין הזאת ביד והטביע עליה, או שלא הטביע עליה, חלקם היו בלי טביעה, אבל את טביעות האצבע ראינו על הבולות, וזה היה מאוד נחמד. חוץ מזה, בשתי הקבוצות, שוב, בצד ימין זה עיר דוד, בצד שמאל זה מהאופל, מצאנו בולות שיש בהם כיתוב לצד שבאחת מהשורות, אחד מהרגיסטרים של הבולה, של התביעה, יש לנו כתובת ויש לנו ציור, איזשהו איתור פיגורטיבי. אז גם לגבי ההפרדה בין השורות בתוך הבולה, בסך הכל יש לנו בולות שיש בהם קו מפריד, יש בולות שאין בהם קו מפריד, כמו הבולה שאתם רואים פה בצד ימין למטה, ויואב הזכיר מקודם שזאת הבולה של יאוכל בן של עמיה ובן שווי. וגם בצד שמאל מהאופל יש לנו בולה בלי קו מפריד. זה בקווים כלליים, אתם רואים גם שלפעמים יש לנו שתי שורות בבולה, לפעמים יש שלוש, בדרך כלל השלוש זה כשיש שלושה דורות. הדבר הנפוץ זה שמזכירים דור אחד אחורה, זאת אומרת מזכירים את השם של הבן אדם ואת אבא שלו, אבל לפעמים לאנשים היה צורך להזכיר גם את הסבא. אולי היה לו איזה משהו מיוחד, ייחוס מיוחד, אז זו סיבה טובה. יכול להיות נגיד שבמקרה של יאוכל בן של עמיהו, שאנחנו מכירים אותו במקרה רק בשם הזה, רק עם השם של אבא שלו, הוא בחר להזכיר גם את סבא שלו, כי סבא שלו היה נורא חשוב, עד כדי כך חשוב שגם שבי ציון שהגיעו, שאנחנו מכירים, מוזכרים בספר נחמיה, יש קבוצה של כהנים שמיוחסים אל אותו שווי. אז זה ככה במבט ראשון, אבל כשמסתכלים קצת יותר על האיתורים, רואים שכן בעיר דוד יש לנו יותר מבחר, יותר שינויים. למשל, האלמנט המפריד בין השורות, אם באופן אנחנו רואים רק או שאין בכלל, או שיש קווים כפולים מפרידים, בעיר דוד אנחנו יכולים לראות איתורים יותר מורכבים, כמו הדגם הסולם שאתם רואים למעלה, או ניצנים של פרח. וחוץ מזה צריך לזכור שבעיר דוד גם היו הרבה מאוד בולות אחרות, לא עבריות, שפורסמו. יש בולות עם סגנונות מסופוטמי, שאותם אריאל וינדרבאום פרסם, ויש לנו שם בולות בסגנון מצרי, שאותם אוטמר קיל פרסם, הרבה מאוד. זאת אומרת, זה הרבה יותר מגוון מבחינת ההיקף, הסגנון באופן כללי, וגם בתוך הבולות העבריות אנחנו רואים הרבה יותר חירות של הבעלים של הבולה או של היוצר, שהם יכולים לבחור איזה דגם לשים, איזה איתורים להוסיף. לפעמים אפילו יש בולות שיש בהם מוטיב מרכזי, והאותיות הן רק ככה מפוזרות מהצד, כמו למשל העוף הזה שיש לידו יוד קטנה, או הדג שאנחנו רואים מתחתיו. ויש אפילו בולה אחת, כל אלה מעיר דוד, כן? באופן אין לנו דברים כאלה. ויש לנו גם בולה שמוצבת, הכיתוב העברי הוא בתוך קרטושים. זאת אומרת, זה קרטוש, אנחנו מכירים את זה מהעולם המצרי, שבתוכו בדרך כלל יש הירוגליפים, אבל במקרה הזה יש אותיות עבריות, וכתוב פה השם לנריהו, זאת אומרת, זה בולה ששייכת לנריהו.
אז אנחנו כן רואים שבעיר דוד יש לנו יותר מגוון ושינויים. זה כשמסתכלים על התביעה, על תביעת החותם, אבל כשמסתכלים על הצד השני של המטבע, או במקרה שלנו של הבולה, אנחנו רואים שדווקא הבולות מהאופל הרבה יותר מיוחדות מבחינת זה שרבות מהן הוטבעו על אריג ולא על פפירוס. למשל, אפשר לראות פה את הצילומים האלה מהמאמר של נעמה סוכניק ואורית שמיר, שהם אומרו יש לנו פה בוודאות תביעות של אריגים, ככל הנראה אריגי פשטן, גם הבת שהיה נפוץ בתקופות הקדומות בכלל. בצד שמאל אפשר לראות את הבולה האופיינית, גב הבולה האופייני שמוצאים בדרך כלל שזה פפירוס, אבל כמו שאמרנו באופל יש הרבה מאוד תביעות אריג, כמו שאתם רואים בבולה האמצעית למעלה, והאריג הוא אריג מאוד פשוט, שתי וערב טבעי, רק בולה אחת יש לה אריג קצת יותר מורכב, מה שאתם רואים למטה, זה אריג בשיטת אריגה אחרת, יותר צפופה, וזה כאמור נמצא רק על בולה אחת. אז מה זה הסיפור הזה של האריגים? למה יש בולות על אריגים? נראה שזה איזשהם סקיקי בד, קטנים או גדולים, שגם אותם היה צורך לחתום. זאת אומרת, היה איזשהו פקיד שהיה צריך לסמן את הסקיקים האלה, בדיוק כמו שהיו קנקנים יותר גדולים שהיו מסומנים, אבל הם היו מסומנים מלכתחילה עוד אצל היוצר. אבל במקרה שלנו היה צורך לסמן את הסקיקים האלה, וכמו שאמרנו, זה מסומן בבולות מאוד סטנדרטיות, מאוד... פקידותיות הייתי אומרת, ויכול להיות שמדובר פה באמת בסחורה איכותית שמגיעה למבנה הממלכתי, המלכותי שאלת זיהתה ליד, סחורה איכותית שראויה לעלות על שולחן המלך. ואני מזכירה לכם שבתוך המבנה היו הרבה מאוד קנקנים, ועל אחד מהם הייתה כתובת שאלת הציעה לקרוא בה, להשלים אותה לשר האופים. שר האופים. קצת מוזר שיש פה וב, כי בדרך כלל בתקופה הזאת יש לנו כתיב חסר, אבל אם אומנה זה שר האופים, אז זה פשוט משתלב פה. זאת אומרת, היה בתוך המבנה הזה קנקנים ששרדו בחפירה, שבהם היו חיטה ואולי גם יין וצרכים מהסוג הזה שיש להם חיי מדף ארוכים, שבקנקנים, היתרון של הקנקנים שגם יכול להעביר אותם איתם את הסחורה ממקום למקום וגם לאחסן בתוכם, אבל כנראה שהיו שם גם סקיקי בד עם תבועה אחרת, יותר, עם חיים יותר קצרים, אולי פירות, תמרים, צימוקים, כל מיני פירות יכולים להיות בתוך זה, שישולבו במטעמים שעלו על שולחן המלך. אז זה מה שיש לנו באופן כללי על המאפיינים, ההבדלים בין שתי הקבוצות. וזהו, אחרי שסיפרנו את כל הדברים המעניינים, זה לא הכל, זה לגבי מה שיש בגב הגבולה, אבל חוץ מזה, מי הם אותם אנשים שחתמו על הבולות האלה שהיו צמודות לסקיות בד? יש לנו כאמור כל מיני שמות, אבל קבוצה אחת מעניינת במיוחד, קבוצה של בני בס או בס או אולי בוס, אני לא יודעת איך לקרוא את זה, יכול להיות שזה הבוס הגדול שלהם שהם כולם היו מיוחסים אליו, כי מדובר פה על קבוצה של בולות שבכולם שבע בולות, בכל אלה ששלמות ואפשר לזהות, אנחנו יכולים לומר בוודאות שמוזכרים פה שלושה דורות, הדור הקדום ביותר זה אותו בס, זאת אומרת זה נכדים של אותו בן אדם, השלוש הימניות זה ירחמיאל בן נוחם בן בס, האמצעית זה אחימלך בן פל, אולי פלט בן בס, והשלוש השמאליות זה כאלה שאנחנו לא יודעים מה השמות, אבל בתחתית הבולה כתוב בוודאות בס. זאת אומרת, שבע בולות שהם כולם צאצאים של אותו אדם, אפשר לנחש שזה מישהו שאולי היה לו איזושהי אחוזה או איזשהו שדה מאוד איכותי, שכל בני המשפחה שלו היו אחראים לחתום על התוצרת של אותו שדה ולשלוח אותם לירושלים. כמובן שהחתימה הזאת יש לה תוקף, זאת אומרת הבן אדם שיושב בירושלים ומקבל את הסחורה יודע שזה מגיע ממקום טוב. אז זה הדברים המעניינים על מכלול הבולות, אבל אז הגיע כנראה הזמן להגיע לעיקר, שזה הבולה של חזקיהו. בשנת 2015 אלת קרא לי, אמרה לי, טוב, הגיע הזמן להשלים את הפרסום וגם לכתוב על הבולות מהאופל.
זה היה ממש ערב לפני הפרסום של הבולות מאיר דוד, ולקחתי חופשה מהעבודה, הגעתי והתחלתי לשבת ולתאר את הבולות אחת אחת, לראות כל תג ותג וכל אות וכל נקודה על קוצות של יוד, פשוטו כמשמעו. אני זוכרת את עצמי יושבת בספריית המכון בהר הצופים, מתחילה להסתכל ואז מגיעה לבולה הזאת שכולכם כבר מכירים. התחלתי לקרוא אותה בשלב ראשון, אמרתי, טוב, כתוב פה לחזקיהו למעלה, בסדר, שם תאופורי, נפוץ, ולמטה כתוב מלכיהו, והכל בסדר, אבל כשהתחלתי לרדת לפרטים, ראיתי שאחרי האות כף ולפני האות יוד יש לנו נקודה. עכשיו, אתם יודעים, על בולות אין הפרדה בין מילים, אין רווחים בין מילים, אבל לפעמים האומן מחליט לעשות הפרדה באמצעות נקודה כדי שיהיה יותר קל לקרוא, וזה מה שהוא עשה במקרה הזה. כשאנחנו רואים נקודה, אנחנו יודעים בוודאות שיש פה הפרדה בין מילים. ואז הבנתי, נפל הסימון, שמדובר פה בעצם במלך יהודה. זה לא סתם חזקיהו, זה חזקיהו מלך יהודה, והאות א' שיש לנו בסוף השורה העליונה, והאות ז' שיש בתחילת השורה התחתונה, זה בעצם השם אחז, שזה השם של אבא של חזקיהו. זאת אומרת, הוא כתב על הבולו שלו לחזקיהו אחז מלך יהודה. כמובן שההתרגשות הייתה מרובה, ומיד רציתי ללכת לספר על זה לאלת. ידעתי שאני לא יכולה לספר על זה לאף אחד. אלת מאוד הקפידה על זה, על הסודות האלה. אבל ניגשתי אליה לחדר, והיא לא הייתה שם. היא בדיוק באותו יום הלכה לבית הדפוס להוציא את הספרים, את הכרך הראשון של עיר דוד. אז לכם אני מגלה שבאותו רגע כבר סיפרתי את זה לצחי ונוגה שעבדו אז עם אלת. וכמובן ברגע שאלת הגיעה שיתפנו אותה ושמרנו על הכל בסוד עד שהגיע הפרסום הגדול. אז בואו נחזור רגע לבולה עצמה, מה יש לנו עליה. חוץ מהכיתוב יש לנו במרכז שמש מחונפת, ומשני הצדדים יש לנו סמל אנך, שזה סמל החיים. עכשיו, מה ההתרגשות הגדולה? אם יש לנו פה בולה של המלך, שמוטבעת עליה חותמת המלך, זה אומר שהוא חתם עליה. אנחנו יודעים שבימי קדם מלכים כל הזמן כתבו מכתבים כמו אחרים גם, אבל המלכים חתמו על המכתבים שלהם. איך אנחנו יודעים שהם חתמו? האמת שאנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שהם שלחו מכתבים, יש לנו עדויות מהמקרא שהם שולחים, זה נקרא בלשון המקרא ספרים, לפעמים אל שר הצבא, כמו שאתם רואים בדוגמה הראשונה, לפעמים אל שרי העיר, לפעמים אל מלך אחר, ולפעמים לכל העם, אבל אף פעם לא כתוב שהם חותמים על המסמך שלהם. לא כתוב, אולי בגלל שזה ברור מאליו. מה שכן כתוב זה בשלושה מקרים שבהם יש לנו את היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, שזה דוגמאות של אנשים שחתמו בחותם של המלך. אבל זה לא הדבר הרגיל, הדבר הרגיל זה שהמלך בעצמו חותם על מכתביו. האנשים זה איזבל, אמן ומרדכי. איזבל, כשרואה את אחיו מגיע, חוזר מישראל ופניו נפולות, כי בעצם נבות לא הסכים למסור לו את הכרם שלו, היא אומרת, טוב, בסדר, תלך לנוח, ולוקחת את העניינים לידיים, ולוקחת את החותם של המלך, וחותמת בשמו על מכתב שהיא לכאורה שולחת, לכאורה בשמו שהיא שולחת לשרי ישראל, ואומרת להם, תעשו לבן אדם הזה משפט שקר. אז זה מקרה אחד, המקרים ממגילת אסתר גם כן אנחנו מכירים, שהמן ואחר כך מרדכי חותמים בשם המלך, הם לוקחים את הטבעת שלו. אבל שוב, זה לא הדבר הרגיל. טוב, אז כל החוויה הזאת של הגילוי הזכירה לי שיר שאלתרמן כתב בעקבות גילוי תעודות בר כוכבה במדבר יהודה. ברשותכם אני אקרא את הכל, כי פשוט אי אפשר לוותר על אף שורה. רבות פליאות ימינו יהודים טובים, אך בין כולם אחת נבדלת ושונה. תמהני אם שמים אנחנו לב למכתבים המתקבלים בעת האחרונה. דומה כאילו פתע מתאחי הגשר, וקם בין התקופות הארוכות בסך. דומה כי מעולם עד כה שירות הקשר עוד לא שפע כל כך ולא דפע כל כך. הנה מגדות אין גדי ומתל כסילה ומסתרי נקרות אין פשחה ביהודה, בקצב אין תקדים להימסר, התחילו כל כתב וקלף וכל איגרת יהודה. כל זה עולה מהר, מצוג, מערבות צוהר, עטוף, ערוז, קשור, בחותמת וחוט.
אין זו ארכיאולוגיה אחה, זהו דואר אשר הוכן אי אז רשום ובאחריות, כאילו הזמנים נאורו רובד רובד, וכל אשר הוצפן בהם ונתקפל, התחיל פתאום מגיע פה לפי הכתובת, כי נמצאה סוף סוף כתובתו של המקבל. אז אני לא יודעת למי חזקיהו התכוון לשלוח את המכתב, אבל זה הגיע אליי וזה באמת היה חזק. נחזור רגע לבולה, כמו שאמרנו, חוץ מהכיתוב שלה, יש לנו במרכז שמש מחונפת ומשני הצדדים שני סמלים של אנך. השלב הבא אחרי הקריאה והתיאור המדוקדק זה לחפש המקבילות, ואכן מצאנו מקבילות. יש לנו בולות נוספות של חזקיהו, אבל כולם מאוספים פרטיים. אף אחת מהן לא התגלתה בחפירה. וברגע שאנחנו מצאנו את הבולה הזאת בחפירה ארכיאולוגית, מדעית, מתועדת, זה בעצם היה גושפנקה לאמינות של אותם בולות שהיו באוספים פרטיים. באוספים יש לנו שני סוגים של בולות של חזקיהו. אחת עם שמש מחונפת ואחת עם חרפושית מחונפת. אפשר לראות אותם פה, אחת ליד השנייה. שני הסמלים האלה הם מפתיעים, כי זאת אומרת, למה שלמלך יהיה צורך בשני חותמות? הרי יש לו חותם פרטי אחד, הבן אדם שמקבל את החותם צריך לדעת שזה באמת חותם המלך, צריך להיות חותם אחד. אז אנחנו לא יודעים אם הם שימשו זה לצד זה, יותר סביר שהם שימשו זה לאחר זה, ואז נשאל את השאלה, מה קודם? אז מה שיכול לעזור לנו בעניין הזה זה התביעות חותם שיש לנו על קנקני למלך. על הקנקנים יש לנו בדיוק שני מוטיבים שהם מאוד דומים לשני המוטיבים שיש אצלנו, זה חרפושית מחונפת עם ארבע כנפיים ולא עם שתיים, אבל זה אותו עניין, ושמש מחונפת שלא נראית כל כך שמש בתביעות חותם שלה למלך, אבל אנחנו יודעים שזה הכוונה לשמש. ואנחנו יודעים מהממצא, בעיקר מלחיש, שהיותר קדומים בין הקנקני למלך זה אלה עם החרפושיות, והיותר מאוחרים זה אלה עם השמש המחונפת. לכן סביר שגם בחותם הרשמי של המלך, הקדום יותר זה זה עם החרפושית המחונפת, והמאוחר זה זה עם השמש המחונפת. אבל למה? למה שהמלך יחליט פתאום להחליף את החותם שלו, הפרטי, האישי שלו, ולמה שהוא יחליף את הסמל שמופיע על הקנקנים הממלכתיים, הרשמיים, שבהם אוספים מיסים? אני מזכירה לכם, על הקנקנים, היוצר היה חותם על הקנקנים. זאת אומרת, הוא היה צריך לכל בתי היוצר של הקנקנים האלה, הרשמיים, שבהם אוספים מיסים, להחליף את החותמות, כדי שהם ישימו את החותם החדש. אולי היה איזשהו אירוע משמעותי, ציבורי, באותו שלב שגרם לו לשנות תפיסה. אולי איזה אירוע פרטי, אישי שלו, שהיה מאוד משמעותי בשבילו. אולי האירוע האישי הזה, זה הפסוקים האלה שאנחנו מכירים מספר מלכים. בימים ההם חלה חזקיהו למות, ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, ויאמר אליו, כה אמר אדוני, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. ויסב את פניו אל הקיר והתפלל אל אדוני לאמור, אנא אדוני, זכור נא, את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי, ויבך חזקיהו בכי גדול. ויהי ישעיהו לא יצא העיר התיכונה, ודבר אדוני היה אליו לאמור, שוב, ואמרת אל חזקיהו נגיד עמי, כה אמר אדוני אלוהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך, הנני רופא לך, ביום השלישי תעלה בית אדוני. והוספתי על ימיך 15 שנה, ומכף מלך אשור אצילך, ואת העיר הזאת, וגנותי על העיר הזאת למעני ולמען דוד עבדי. אם אכן היה איזשהו אירוע מאוד מאוד משמעותי בחייו של חזקיהו, הוא בא לידי ביטוי גם בפסוקים האלה, ואולי הוא הסיבה להחלפת הסמל שלו, שזה בעצם הרוח. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן עוסקים בתרבות החומרית, אבל תרבות החומרית הרבה פעמים מבטאת תרבות רוחנית, ואנחנו מציעים שפה התרבות הרוחנית של חזקיהו היא זאת שגרמה לשינוי בתרבות החומרית. ולמה? מה זה מסמל? מה מסמל את החרפושית ומה מסמל את השמש? החרפושית היא בעצם מסמלת שלטון, עם שלטון המלך, בית המלוכה, אנחנו מכירים את זה מכל התרבות בתקופה. אומנם במצרים הקדומה, הרבה, אלפי שנים אחורה, זה היה סמל יותר אלוהי, אבל בשלב הזה אנחנו כבר מדברים על סמל של שלטון. ולעומת זה, השמש המחונפת, לפי תלה יורנן, היא ראתה שהיא מבטאת את האל העליון.
בכל התרבויות הקרובות אלינו, וגם אלוהי ישראל בעצם מבוטא בצורה הזאת בשמש המחונפת. אז יכול להיות שחזקיהו בחר לעשות את השינוי הזה כי הוא רצה לבטא איזושהי הקטנה של עצמו, הקטנה של העוצמה שלו, ואמירה, אני עכשיו כל מלכותי וכל כוחי ואים אליי מכוחו של האל. וכמובן גם הוספת סמלי החיים, האנך משני צידי השמש המחונפת, מבטאים את אותו רעיון של בריאות, של חיים, שהוא זכה להם. אותו רעיון שהאל העליון שמבוטא בשמש המחונפת הוא גם זה שמביא בריאות ורפואה, מבוטא יפה בנבואה של מלאכי שאני רוצה לסיים בה, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כגלי מרבק. אותה שמש, אותה צדקה, ושתהיה רפואה לכולם. תודה רבה לרעות. אנחנו על סף סיום. חוקרת וחוקרת מובילה בארכיאולוגיה של ארץ ישראל בכלל ובארכיאולוגיה של ירושלים בפרט. אילת השאירה לאחר לכתה ירושה גדולה של חומר ארכיאולוגי ותוכניות לפרסום וביצוע. כולי תקווה שנצליח לעמוד במשימה ובנעליים הגדולות שהותירה לאחר לכתה. ובנימה אישית, כאשר התחלתי לעבוד עם אילת ב-2005, היא הזכירה לי לא פעם בצורת הליכתה, בראש הגדול, באחריות, באימהות, את אימא שלי, זיכרונה לברכה, שנפטרה כמה שנים קודם לכן, כשהייתי בתחילת לימודיי באוניברסיטה. בשנים האחרונות ראיתי את אילת מסתובבת עם יד חבושה בתחבושת לחץ שנועדה להפחית נפיחות. זה מיד הזכיר לי את אימא שלי שהלכה בדיוק כך בשלבים המתקדמים של מחלת הסרטן הארורה. לא יעזתי לשאול את אילת או לומר לה דבר, אבל בלב הייתה לי תחושה כבדה, שלצער כולנו התממשה. יהי זכרה ברוך. אני מבקש להודות שוב לדוקטור אסף אברהם על היוזמה המהירה לקיום הכנס, ולעמית הרד מעמיתים לטיולים על הסיוע בארגון. תודות לאריאל מורלי ולנעמה כרמל ממרכז מורשת בגין על האכסניה. תודה לדוברים ולמרצים, תודה ליפתח שלב, בוקי בועז ורונית שביט על התמונות, ותודה לכם חברים, עמיתים ומוקירי זכרה שבאתם לכבד את אילת בערב זה. נסיעה טובה וליל מנוחה.